בסדר חברתי, מגזין אקטואליה עוסק בשינוי חברתי. בסדר חברתי בניגוד לאלטרנטיבה המוצעת בתקשורת המסחרית, נתמקד באותם אירועים ומאבקים שמנסים להשפיע ולשנות את פני החברה בישראל, מחברה שיש בה גילויי גזענות, פערים חברתיים ותפיסה מיליטריסטית, לחברה שוויונית וסובלנית יותר. במרכזה של התוכנית הפעם, טקסים אלטרנטיביים. מה מניע אזרחים לקיים שנה אחר שנה טקסים אלטרנטיביים לאלו שמקיים הממסד? מטקסי יום זיכרון ועד לדקת משואות, אייל ניב ישוחח עם דלית באום בנושא. הפינה יוצאים לשנות, בה נדווח על האופן שאנחנו אזרחים יכולים לקחת חלק ולהשפיע על המציאות החברתית בישראל. נקיים ראיון עם אלון לי גרין על אירועי ה-1 במאי שהתקיימו השנה בקואליציה רחבה של תנועות וארגונים. נסיים כמו תמיד עם המבדק התקשורתי, אך תחילה לחדשות. המאבק הציבורי מצד גורמי ימין ובראשם תנועת אם תרצו, נגד הקרן החדשה לישראל וארגוני זכויות אדם, מסרב לדאוך. לקראת יום העצמאות יצאה תנועת אם תרצו בדוח נוסף, העוסק בקשר שבין הקרן וארגוני זכויות האדם הנתמכים על ידה לתביעות, אשר מופנות כנגד צמרת השלטון הישראלי. התביעות מתייחסות בעיקר להפרת דיני המלחמה בתקופת מלחמת לבנון השנייה ובמבצע עופרת יצוקה. הקרן החדשה לישראל מצידה קיימה אירוע תמיכה במועדון לבונטין 7 בתל אביב, שבו השתתפו אמנים רבים, בעוד שמחוץ לאולם, אנשי אם תרצו קיימו הופעה משלהם. התפאורה כללה כלוב ברזל ואזיקים, הלבוש היה מדי צה"ל, וכמובן איך אפשר בלי פקל הפגנות ימין, דגל והמנון. אני בחוץ לא ראיתי אפילו דגל ישראל אחד, ויש גם אנשים בפנים ואמרו שאין שם יותר מדי דגלים. אנחנו לא דנים פה בשאלה מה הדברים הטובים כאלה או אחרים שהקרן עושה, ואני מתאר לעצמי שיש הרבה דברים טובים שהיא עושה. אנחנו דנים פה בחלק השלילי, המכוער. כל הסיפור הזה של כאילו הם תומכים בחלק החברתי, אבל לא תומכים בחלק, זה פשוט מניפולציה אחת גדולה. לקח לנו זמן לנתח את הדוח הראשון שלהם ולגלות שהוא שקרים מאלף עד תף. אנחנו מאמינים בזכויות אדם, אנחנו מאמינים בדמוקרטיה. אנחנו פה בשביל לחגוג את הדמוקרטיה ואת כל אותם ארגונים, ארגוני זכויות אדם שפועלים באומץ נגד קבוצות הזויות, כמו אם תרצו, ימין קיצוני, פופוליסטי. את הכתבה המלאה בעניין אם תרצו והקרן החדשה לישראל תוכלו לראות באתר הטלוויזיה החברתית. דיור ציבורי פסה, דיור בר השגה אין, כך עולה מהעיסוק הרוכש בקרב ארגונים חברתיים לאחרונה. בשנותיה הראשונות בנתה המדינה דירות לאנשים שידם אינה משגת רכישת דירה בבעלות פרטית. משנות ה-70 ואילך, מעורבותה של המדינה בשוק הדיור הלכה והצטמצמה, כך שהיום פועל משרד הבינוי והשיכון באמצעים מוגבלים לסייע לנזקקים ביותר. אין בנייה חדשה לדיור ציבורי, בעוד שהמלאי הקיים הולך ונעלם. הגישה הקרויה דיור בר השגה, אותה מקדמים ארגונים חברתיים באמצעות מחקרים, כנסים ופעילות פרלמנטרית, לוקחת בחשבון את תהליכי הפרטה ומכירה בכך שהמדינה לא תיקח עוד אחריות לבניית דירות בבעלותה לתושביה. לא רוצים, המודל של דיור ציבורי הוא מודל שהולך ומצטמק. אוקיי, המדינה, כפי שאמרתי כבר, לא מספקת באופן ישיר פתרונות דיור, וחושבים על פתרונות אחרים לאותם אנשים שהיו בעבר זכאים של דיור ציבורי. ולכן אנחנו צריכים להמשיך להתעקש על דיור ציבורי, אבל אם רק נצעק דיור ציבורי, barking up the wrong tree, אומרי. הקם צוות מקצועי לגיבוש תוכנית פעולה, ליישום החובה להקצות קרקע למטרת דיור בר השגה בלוח זמנים סביר. כך קראה עורכת הדין נדיה מוגילבסקי מהאגודה לצדק חלוקתי, למנכ"ל משרד השיכון במסגרת כנס ספיר 2010 שהתקיים החודש. בזמן שרוב הישראלים חגגו את עצמאות המדינה, בין אם בפטישים, בספרי או במנגל, קבוצה קטנה ומחתרתית בשם כמעט שכחתי, יצא למרחב הציבורי התל אביבי כדי לתלות מודעות שמזכירות את מה שחוק הנכבה אסר מלהזכיר. סתמתם לי את הפה, אבל לא שכחתי שהיום הזה הוא גם יום הנכבה. בא להגיד, כן, נכון, זה יום העצמאות, אבל זה גם, תזכרו, ואולי זה גם יגרום לאנשים לשים לב, ואולי גם אם אתם נגד, לפחות תדעו שגם היום אנשים איבדו את הבתים שלהם. פרשיית הדלפת המסמכים אשר חשפה את התנהלות צמרת צה"ל בנוגע לחיסולי פלסטינים, עוררה זעם רב בחלקים נרחבים של הציבור ודברי נאצה רבים מושמעים נגד העיתונאית ענת קם בכל במה פנויה. אך נדמה שעבור מאות אנשים אין גבול לשנאה ולהסתה.
קרוב ל-500 חברים הצטרפו תוך שעות ספורות לקבוצה בפייסבוק, הקוראת להוציא להורג את העיתונאית ענת קם. הקבוצה נחסמה יום למחרת פתיחתה, ולנו נותר לתהות כמה אנשים עוד היו ממשיכים להצטרף, לו הייתה הקבוצה נותרת פתוחה. הנה שמות אנשים שנתפסו על חם בקבוצה טרם נסגרה. אלימלך הלמן, מאיה בר, עידו חתוקה, רן פינטו, אורי אור, אלמוג בן חיים. אם תראו את אחד השמות הללו בכותרות העיתונים או במהדורות החדשות ביום מן הימים, אל תיתנו לאף אחד לספר לכם סיפורים על עשב שוטה שפעל לבדו. בשבוע שבו התקיים יום כדור הארץ, ערכו פעילי גרינפיס קמפיין עולמי נגד חברת המזון הגדולה בעולם, נסטלה אוסם. ממחקר שערך גרינפיס עולה קשר ישיר בין צריכת שמן הדקלים במוצרי נסטלה אוסם להרס יערות הגשם באינדונזיה ולפעולות בלתי חוקיות של כריתת עצים באזור, המביאים גם להכחדתם של קופי האורנגוטנג. בשוויץ 30 פעילים בתחפושות אורנגוטנג קידמו את פני בעלי המניות כשאלה הגיעו לישיבה הכללית השנתית של נסטלה. הפעילים ביקשו מבעלי המניות להניח ליערות הגשם של אינדונזיה ולהפסיק להפיק רווחים מהרס יערות הגשם. בישראל התייצבו פעילי גרינפיס מול מפעל הייצור המרכזי של חברת נסטלה אוסם בשוהם. לא לפני שעברו דרך הספארי ברמת גן, שם גייסו את מודעות הציבור לקשר שבין חטיף השוקולד המפורסם של נסטלה קיטקאט לפגיעה האנושה באורנגוטנג. אנו קוראים לחברת נסטלה להפסיק את הרס יערות הגשם. במכתב שהפנתה האגודה לזכויות האזרח לחברה הלאומית לדרכים, עולה כי כבישים רבים המקשרים בין שטחי ישראל לשטחי הגדה המערבית אינם כוללים תמרור המיידע את הנושאים שנתיב הנסיעה חולף בשטחים הכבושים, שטחים שעל פי גורמי הביטחון נשקפת לנושאים בהם סכנה ביטחונית. אחת הדרכים המפורסמות יותר היא הדרך מתל אביב לירושלים, העוברת בכביש 443 במקום כביש מספר 1. במכתב של האגודה לזכויות האזרח מצוין כי בחלק מהצמתים מותקנים שלטים אלקטרונים המעודדים נהגים לעשות שימוש בכבישים העוברים בשטחים, למשל באמצעות יידוע נהגים כי כבישים אלו פנויים בעוד שאחרים עמוסים. מצב דברים זה שבו הנהגים אינם מקבלים התראה על כך שהם עומדים לעבור משטחי ישראל לתחומי הגדה המערבית ואף מונחים אקטיבית לעשות כן, חוטא לתפקידה של החברה הלאומית לדרכים כגוף האמון על הדרכת הנוהגים בכביש ושמירה על ביטחונם. בעקבות הפנייה לחברה הלאומית לדרכים קיבלנו תשובה שמפנה אותנו לרשות התמרור בשטחים, שהיא תחת המפקד הצבאי הישראלי. זו כמובן תשובה שהיא לא ממין העניין. אנחנו פנינו בעצם בדרישה, בבקשה, שהחברה תפעיל את הסמכויות שלה בתוך מדינת ישראל. לרשות התמרור בשטחים אין שום סמכויות להציב תמרורים בתוך שטחי מדינת ישראל ועל כבישים שנמצאים בתוך ישראל, לכן התשובה הזאת היא לא רלוונטית. החרפה חמורה בפעולות המדינה נגד הבדואים בנגב. עשרות פעילים חברתיים ערכו החודש סיור וביקורי הזדהות בכפרים הלא מוכרים בנגב. אל ערקיב, טוואיל אבו ג'אוואל ווואדי הנעם. שמאז הקיץ הקודם התחילה פעולת ייעור אינטנסיבית של הקק"ל. אנשים הבינו מהר מאוד שהולכים להיער את השטחים שעליהם יש להם תביעות בעלות. מדינה זה דמוקרטיה. זה דמוקרטיה? איפה הדמוקרטיה של ישראל? הם יודעים מה שיש להם, לא יודעים מה שיש לנו? למה אנחנו לא בן אדם? במפגשים עם תושבי הכפרים נשמעו תלונות על היחס המפלה של השלטונות כלפי הבדואים. הניסיונות לסילוק הבדואים מאדמות אבותיהם ממשיכים, למרות שתביעות הבעלות טרם הוסדרו עם המנהל, ובבתי המשפט תלויות ועומדות תביעות שטרם התבהרו. נעבור עתה לאייל עם הנושא המרכזי. השבועות החולפים בישראל היו קדושים בטקסים לאומיים, לזכר קורבנות השואה, לזכר הנפגעים בפעולות טרור ולזכר ההרוגים הישראלים במלחמות. הטקסים האלו שאנו משתתפים בהם מגיל גן מרגילים אותנו להתרגש יחד ולמצוא את עצמנו בתוך סיפור לאומי מהודק של רדיפה וניצחונות בכל דור ודור, מיציאת מצרים, דרך השואה ועד היום. אולי זה קצת פשוט מדי. היום נעסוק בקולות אחרים.